שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לפרק השני של מיינדברס. היום אנחנו ניכנס עוד פעם לסקייוורס, אבל בואו נעשה משהו אחר. ניכנס לסקייגריד, נעשה את זה לקצת זמן, לא נעשה את זה הרבה, פשוט נעשה את זה קצת זמן, ככה נקפוץ ונטייל בעולם הזה, בעולם הגדול של הסקייגריד. לא, אז כן, נפסלנו, בוא נעשה פה. רגע, בואו נחזור בשביל להתחיל. למה? אני אמור לפתור את הבית שלי. לא, פאק יו, ביי פאסה. אוקיי, קדימה, בוא נחזור. בלובי. אוקיי, קדימה, חוזרים. תהיה קצת בסקייגריד, חוזרים לסקייוורס. אני מצטער, אם אתם לא רוצים את זה, אם אתם לא רוצים את הסקייוורס, תגידו לי מה אתם רוצים, אני אעשה. מה שאתם רוצים אני אעשה. כן. המשחק מתחיל, סקייוורס. בוא נבדוק מה יצא לנו. יפה, הדברים שיוצא. תקחו רק את מה שאתם צריכים, אני אומר שוב. רק את מה שאתם צריכים, שלא יתפוס מקום. כי אז זה יתפוס ואז לא תוכלו לקחת את כל מה שאתם רוצים ואתם צריכים. כן. נעלם את האינבנטורי שלכם לפני שאתם מתחילים עם כל השטויות מה הוא רוצה? איך הוא עושה את זה? לך תמות. וואי. אוקיי, מקום שישי הרג אותי באופן פתע. אוקיי, אז הקטע הזה לא יהיה עכשיו, כי זה היה פשוט לא מופעד, שהוא פשוט השתגר אליי להרג אותי. כנראה לי שזה יש הרבה כסף, כי הסתכלו, אם לוחצים סלאש שופ, אז יש כאן כל מיני דברים שאתם יכולים לבנות, אתם יכולים לקצת הכל, אתם יכולים לבנות לכם תפוח מזהב מחושף, ויהלום ובגדים כמובן, אוקיי? אז אתם יכולים לקנות לכם, אז אם יש לכם הרבה כסף, הנה פה, אתה יכול לקנות 8 בקבוקים, כאן אחד כזה, כן, 8, 16, 1, 1, 1, 1, 8, 1, 1, ואם המשחק מתחיל. אז לשופ זה לחנות של קונים בדברים. והמשחק התחיל, בנבדוק ויש לנו בתיבות, והפעם נקווה שמישהו ליבוא ויראה אותנו על ההתחלה, ואז אנחנו די טובים. חייב להגיד, די טובים, לא די טובים, אפילו מעולים. כי אני לא אסדר את האינבנטור שלי עכשיו, כי זה לא מעניין אותי, הוא נפגע בה, ואני מנסה להפיל אותה. אוי שיט. בוא נעשה את זה עכשיו, 2, 3, 4. אוקיי, סידרנו לנו קצת. עכשיו, ננסה להגיע לאמצע. פעם נקווה להיות בלי נהגים.
כדאי לעשות את זה ב-F5 בשביל לראות. אם מסתכלים עליך ורוצים להרוג אותך כמו שקרה עכשיו. מקום שישי, עוד פעם. כפי שאמרתי, אני וגיא, לא כמו כל היוטיוברים האלה שמנצרים את פוסטי שטויות. אנחנו יוטיוברים חדשים, לא הכי טובים יש הרבה יותר טובים איתנו. אנחנו פשוט ילדים שרוצים לעשות סרטונים בשביל לשמח אנשים ושיהיה כיף. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אז כן, ילדים. אוי, לא, אני שונא את האנשים שעושים את זה. מה אני אעשה? אני יכול היה לפרח שם. אז איפה נמצא שם? אבל יש בדוקתם. ולעשות את זה. אז כנראה. אוי, לא, זה לא טוב, אני אשכח את זה, אני יכול לקפוץ לעבור את הדבר הזה ולהגיע אליי. תכתוב עליי כדורי שלג, הצילו. הנה, אוי שיט. אוי, שיט. פאק. שיט. אין פה נשק, עדיין אין לי נשק. הנה הנשק שלי. Oh my god, get out, man, get out of my face. Yeah. Yay, הפלתי מישהו. Yes. אני הוא ביי מן. לא אמור לעצור את המים האלה. פאק יו, איך תמות? מה הולך שם? למה אני לא יכול להרביץ לו? גם מקום שני גם טוב. למה לא יכול להרביץ לו? הוא היה מקום שני. למה לא יכולתי להרביץ לו? טוב? אני חושב עכשיו כי אני הפלתי מישהו. פעמיים הפלתי מישהו.
10 דקות. אוקיי, נעשה 2-3 משחקים. אבל מה זה? איזה רמאי מעצבן. איזה רמאי מעצבן. אמר שאי אפשר היה להרביץ לו. אוקיי, קדימה, בואו נמשיך לסיבוב הבא. אוקיי, ויש לנו דברים יותר טובים לאחר הקודמת. ויש כל מיני דברים שאפשר לעשות במשחק. כן, בוא נרד. אני מקווה שיש תיבה. עוד פעם, מצאנו גם תיבה. פה למטה. ניקח. אין פה תנורים, בסה. כן, ואני יודע שבפרק הקודם יצאתי אידיוט, כי כשאני הסתכלתי על הפרק, אני ראיתי איפה היה התנור. תהרגו אותה. רגע, ביצה אחת נשארה לי. עתק! פאק! נו תהרוג אותו, כן, כל הכבוד! איזה מלך! אוקיי, כן. לא. הנה התנור! כן, לפעם אין פה כלום. היי, אני תמיד יוצא כל כך מטומטם. וופה, תקל מה אני יכול לעשות. וופה. אחד מיוחדים. אני חושב שמישהו בונה אליי. מישהו בונה? מי בונה? את בונה. היי, למה אי אפשר להרביץ? למה אי אפשר להרביץ? טוב, מקום שלישי, גם סבבה. מקום שלישי, מקום שני. ואפילו מקום שישי. פעמיים מקום שישי. בסדר, יאללה. ייי, לגים, יש לי לגים, סתם אין לי לגים, וואי, אין לי לגים, ייי. רגע, כן, אז חזרנו. כן, אני ראיתי שיש מאחורי מישהו שקנה בכסף שם, שקנה שם. אז כדאי לאכול גולדן אפל ולנסות לפגוע באיש הזה למוות שלו. רוצה לעשות את איתי, מה? אני רוצה להרוג אותך, אז מה אתה מנסה לבנות אליי? בוא אני אקפקף אותך. בוא אני אקפקף אותך, רק שלא יהיה לי את הלג הזה. פעמיים קרא לי את הלג, יכולתי להיות מקום ראשון אבל לא הצלחתי להרביץ. פגעתי בו אבל זה לא הרג, זה לא הרביץ בכלל. בוא נהיה מפלצת מסריחה. מפלצת. ואני יודע איך להסתכל ולראות בלי שיש עליי דלעת. לראות במסך פנה. הופה, אני מפלצת. בוא נעשה איתו טיב ונבגוד בו. טיב? רגע. הנה. טיב. מה? מי? איתו. אתה רואה רגיל. F1. אוקיי. אתה רואה? רגע, חכה, אני צריך להוריד את הדלת מהר. אני צריך לרצוח אותו. קדימה, אתה בא? בוא חבר שלי, בוא. קדימה, תקדם אליי, בוא. קדימה, בוא, אני רוצה לרצוח אותך. ועוד קצת. קדימה, בוא חבר, אל תפחד. לך תמות, לך תזדיין. עוף מכאן לעזאזל. לך תמות! הרגתי אותו. וככה מנצחים בחורים. אוי. מקום. עכשיו יש רק 3 אנשים. אני, איזה שם, ואיזה פה.
יש מישהו פה מת! איזה כיף לי! יום הולדת, מה קיבלתי? יום הולדת, ופיקד לעזאזל. למה זה לא פגע בו? היי, הפלתי אותו. ייי, רק אני והוא! ואין לי חיים! גולדן אפל! קדימה, 1 על 1. בוא נעשה את זה יפה. טוב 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 יא טוב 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 טוב. למה נראה לך שאני אעשה איתך טיפ דפוק? זה רק שתינו. מה, אתה מטורף? לך תמות. בוא הנה, זבל. בוא, אני יכול לפגוע בך. אני אביא לך צלפים. אני רוצה לעשות ווינר. אוי, בואו, מטומטם. הוא זרק את החרב שלו. איזה מעצבן, יש לו עוד אחת. אני אגיד לו come to me. come to me, קדימה חבר, בוא. אני אביא לך דלת. פסה. אני אזרוק אליך את החרב שלי. קח חברי הטוב. קח. הרגתי מישהו שהיה לו אותה. אני אתן לו פרח. come to me. Ready, sword. I don't have any soul. Luke. אני יודע מה לעשות איתו. Battle with the swords. Battle with no swords. בוא נעשה איתו קרב בלי חרבות. אבל אין לי חרב, יש לי גרזן בקושה. אוי לי שיט. אולי נחפור אליו בשיפט כך שהוא לא יוכל לראות. לבוא אליו בשיפט? לא, גם לא יש את זה. סבל! You have a winner. You're not a winner. כמעט נפלתי כי הלכתי לאחור. Yeah. You have a winner. You have a winner. I want to be the winner. יאללה, נפלתי כמעט חשבתי שאני מת. וואו. רגע, אני צריך לרדת לבטה. פליז, למה אין פה אנדרפלס? למה? אוקיי, קדימה, בוא נחזור למעלה. היי גר, hello man, what you doing here? אני צריך לפגוע בו. הוא עובד שם, אז אם אני אפגע בו, אז הוא ייפול. קום! יש! הוא מת! ניצחתי, היי, ניצחתי, ניצחתי, היי, ניצחתי, יהו, ייי. עכשיו אני אבדוק כמה כסף יש לנו, למקרה שהשגנו, כי אני הרגתי כמה אנשים. עדיין 0! יאללה, הרגתי 2 אנשים. הנה, זה האיש שהרגתי. Hey man, what's up? Hello. Team. רגע, אני אגיד לו. Yes. I winner. Come.
let's go. You did good at that. רגע. כבר חוזרים. דורביץ'. רגע. אוי שיט, תעזור לי, תעזור לי, תעזור לי. אוקיי. ואז פרק אחר. אוי לא, איזה פסה, אני נפלתי בלעדיו. טוב, לפחות ניצחתי. I'm the winner, I'm the winner, I'm the winner. ייי. רגע, למה אני לוקח את זה אם אני באמת כבר לא משתמש בזה? הופה! גם את המגנים הכי טובים שיש, וגם את החרב הכי טובה שיש, הטעיפות הכי טובות שיש. זה יש טיים. אוקיי, קדימה, גולדן אפל לאכול ולצלוף בו. וואו! איזה פספוס מכוער היה לי! תמות, זבל! I'm the winner, I'm the winner, I'm the winner. אני הרגתי גם אותו, עם ביצים. אוקיי, אחרי הסיבוב הזה נסיים את הפרק. אני לא מאמין שהצלחתי לנצח במשחק. כן, זה בלתי יאומן. עכשיו אני אלך למקום שבו הרגתי אותו. הידד לי. בוא נעשה משהו מטומטם ונלך אליו. כן. כי כולם יכולים עכשיו להרוג אותנו, כי אנחנו באוויר. פגיעה אחת מביצה ואנחנו מתים. כן. והגענו. כן. עכשיו אני בדוק אם לא יש אנדרפרל. למה אין לו? וואו. באמת וואו. הוא לא לקח שום דבר מהטבעות כי אני הרגתי אותו לפני פסה, זרקתי את זה. אוקיי, נשארה לי רק ביצה אחת. זה עוף מפה. את זה אני צריך פה ואת זה אני פה. אוקיי. נשאר לי רק ביצה אחת להפיל. אולי אני אנסה להפיל אותו. דה. אותה. פאק יו. אני ארוג אותך. איזה פגיעה. ראית איזה פגיעה? היא נשרפת, היא נשרפת. היא מתה עוד שנייה. היא מתה. תעבו אותי לעזאזל כבר, נו. את מתת? איזה דפוק, לא השארתי לו כלום. רגע, אני צריך לחזור לבית שלי. אוכל. קדימה, אוכל. הוא מנסה לבנות לבית שלי והוא מת. אוקיי, הוא ניסה לבנות והוא מת. בואו נלך לבית שלי. אני צריך את האוכל שלי. מה? אני ועוד שתיים, כן. ייי, אוכל. קדימה, אוכל. נראה לי שמישהו בונה אליי. לא, זה הייתה אני. וואי, קדימה, רק אני ועוד שתי אנשים נשארנו. אבל מי? אותה הרגתי. לא, היא לא מתה? הנה היא. אוקיי, אז אותה אני אלך להרוג ואותו אני אלך להרוג. אני היחיד עם הארמור הכי טוב שם. לא, אל תעשו טיב. אוי לך אם תסכים לטיב. פשוט אוי לך, אני ארוג אותך בתוך שתי מאיות. שמעת אותי? שתי מאיות. לא, היא בונה לאמצע, אני חייב. שיפטי. רק נקווה לעבור ליד הלבה ולא בתוך הלבה. הנה הלבה, ייי, לבה, לכי תמותי. אני לא נשרף ממך. ישאלו איזה ריצה בלבה שאף אחד לא נשרף ממנה. וניקח עוד אוכל. אוכל, רק אל תשרף לי בלבה, תודה אוכל. אוקיי, היא לא רוצה שאנשים יעברו פה. רגע, יש לי רעיון טוב. היא לקחה את הקרח. אוי לא, אני חייב לחזור. די.
אוי לא, די. נכון, גולדן אפל. אתה החיים שלי גולדן. גולדנור. יש, תודה. בגללך זרקתי את השני. נו באמת. גיא, אין לי אוכל עכשיו. עכשיו אין לי גולדן אפל לאכול. לכי תשרפי חיטה. עכשיו בוא נרד למטה לבדוק מה יש לה. נו באמת, למה לאף אחד קורא לאנדרפלס? נו באמת, אני רציתי לסחוף אותך. לכי תמותי. מת. ביי. ביי. קדימה, אני רוצה ללכת ולהרוג אותה. קדימה. מה, את חושבת שאי אפשר לעצור את זה? אוי, איזה טיפשה. אוכל. חושבת שאי אפשר לעצור את זה? בואי, אני אבא אלייך. קדימה, ילדונת. את רוצה מולי? בואי מולי. שיט, את לסחף פה. אני חי. אוי, יותר שם תיבה. תפסיק להישרף כל 2 שניות. הנה. היי, ילדונת. תמותי. לא! מקם 3. אוקיי, חברים. כאן נגמר הפרק. עשיתי ניצחון 1. די. עשיתי ניצחון 1. זכיתי בכמה מקומות. ויאללה ביי, חברים. גיא, רגע, די לא, מוכן שאני אגיד לך ללחץ. תתכוון. יאללה ביי.